שבת דף קוף חוף עמוד ב', שורה שישית מלמעלה, אנחנו ממשיכים עם הנושא של גרם כיבוי, אדם שנפלה לו דליקה בביתו בשבת, לכבות אותה אסור לו, אבל מה הוא כן יכול לעשות? תונו רבונו, אומרת הברייסה, נר שעל גבי טבלה, אדם יש לו נר על גבי השולחן, הוא מפחד שהשולחן ידלק מחמד הנר, מנער את הטבלה והיא נופלת, הוא יכול לנער את השולחן והיא נופלת מצד מוקצה, הוא לא נגע בנר, זה נחשב לטלטול מן הצד שמותר במוקצה כי הוא לא נוגע במוקצה עצמו, על ידי זה שהוא מנער את הטבלה, הנר ייפול על הרצפה, ואם כבדה, כבדה, אין לו בעיה, גם אם זה גרם להתחבות, כיוון שהוא לא עשה את זה לידי. אמרי דבר רבי ינאי, הוסיפו בבסמדה של רבי ינאי, לישון נלה בשכיח, אבל במניח נעשה בוס את דבוס. מדובר באדם שהתכוון להעביר את הנר, להעביר אותו למקום אחר, ולא להשאיר אותו על השולחן במשך השבת. אבל אם הוא התכוון להניח אותו, יש כלל שאדם שמניח מוקצה על דבר של אתר, כיוון שהוא בא להניח את זה שם על דעת שישאר כל השבת, כי הרי הוא יודע שבשבת זה מוקצה, הוא לא יוכל לטעול את זה, כביכול הוא מקצה מדעתו גם את הדבר שתחתיו, למרות שזה דבר של אתר שהיה מותר בטלטול, הדבר של אתר נחשב לבסיס לדבר האסור. אז לכן צריך לומר שמדובר בשוכח, ולא באדם שהניח בכוונה את הנר על השולחן למשך כל השבת. לכן מותר לו לטעול את השולחן ולנער אותו, אחרת אין לו שום דרך לטלטל את השולחן, כיוון שגם השולחן עצמו הוא מוקצה, ואז זה לא טלטול מן הצד. תנה, כתוב הברייסה, נר שאחורי הדלת פותח ונועל כדרכו. ואם כובסו, כובסו, אדם דולק לו נר סמוך לדלת, הוא פותח את הדלת, נכנסת רוח. אז אין בעיה, אומרת הברייסה, גם אם היא תיחבא על ידי זה, הוא לא גרם לכיבוי, אי אפשר לומר שהוא חייב מצד מחבא. לאי אותה לא רב, רב כילל, כיוון שהוא לא הסכים עם ההוראה הזאת. אמר לרבינה לרבה חברי דרובי, ואמר לו רב אחי ברי דרובי לרב אשי, מה הייתה מילה את הלא רב? למה רב לא הסכים עם זה? אילה משום דרב סבור לו כרב יהודה. ותנא כתונה לו כרב שמעון, אם נאמר שזה תלוי במחלוקת רב יהודה ורב שמעון לגבי דבר שאין מסכוון, אדם עשה דבר, הוא פתח את הדלת, הוא לא התכוון שיחבא הנר. אז נאמר שרב סובר כרב יהודה שאסור, ולכן הוא קילל את הנועה כהוראת הברייסה. והתנא של הברייסה סובר כרב שמעון, שמותר ולכן הורה שאין בעיה לפתוח את הדלת. ממשיך, משום דרב סובר לו כרב יהודה, כל דתני כרב שמעון מלא תלעת לי. הרי אנחנו יודעים שכל התורה מלאה מחלוקות. אז בגלל שהוא סובר כרב יהודה, מי שינהג כרב שמעון, זהו, צריך לקלל אותו. אומר לי, באור אפילו רב שמעון מוידה. רב קילל כיוון שהוא סבר שגם רב שמעון מודה שבמקרה כזה זה אסור. דאביי ורובד אמות אביי מוידה רב שמעון בסקרי ש ולא ימוס. אדם חותך את ראש בהמתו ואומר, אני לא מעוניין שהיא תמות, אני בסך הכל רוצה להניח את הראש על המדף. כיוון שזה בטוח שזה יגיע ממילא, זה נחשב סקרי שב, וזה יהיה אסור גם אם זה דבר שאין מסכוון. אז אם כן, צובר רב, כאן בפותח את הדלת, זה סקרי שיש הנר יחבא, גם רב שמעון אוסר. ולכן הוא לא הסכים מההוראה של הברייסה. מה הברייסה כן סברה שהיא תירה? היא סברה שזה לא סקרי שלא בהכרח שהנר יחבא. אומר רב יהודה, פותח אדם דלת כנגד מדורה בשבת. אדם יש לו מדורה, וכשהוא יפתח את הדלת ייכנס רוח, והרוח מלבה את האש. לכאורה הוא עובר על מעביר, אומר רב יהודה אין חשש והוא לא יהיה חייב. לא הייתה לו אביי, אביי לא הסכים, כילל, במה יסכיני? אילה בבורח מצויו, אם מדובר, מדובר שהדלת שנפתחת נכנס דרכה רוח מצויה, מה הייתה מדמה דאוסר? היא ברוח שאינה מצויה, זאת אומרת, למה אביי, כילל ואסר, הרי רוח מצויה זה רוח שלא מלבה את האש, אומר רשי, ואם כן, למה שיהיה אסור? היא ברוח שאינה מצויה, מדובר שנכנסת רוח שאינה מצויה. מה הייתה מדמה דשורי? אז למה שהברייסה תתיר? לא ילום ברוח מצויה. מר סבר גרזין ומר סבר לגרזין, מדובר ברוח מצויה. והיא לא מלבת האש. השאלה אם נגזור עוד רוח שאינו מצויה ולכן שלא יפתח את הדלת. הבעיה סבר שגוזרים ולכן הוא כילל ולא הסכים כהוראת רב יהודה. ואילו רב יהודה שהתיר סבר שלא גוזרים. ממשיכה הגמרא על המשך דברי המשנה שראינו בעמוד א', בסוף העמוד, ראינו מחלוקת, רבי שמעון בן אנו סובר שאפשר לשים מחיצה לפני הדליקה כדי שהיא תיעצר, אפשר לקחת כל כלים בין מלאים בין ריקנים, גם כלי חרס חדשים שעומדים להיפקע כשהאש תגיע אליהם, ועל ידי זה המים שישפכו מהקד יחבו את האש, זה גרם כיבוי ומותר. אבל רבי יוסי סובר, אסור בכלי חרס חדשים כיוון שזה עלול להיפקע, ומילא גרם כיבוי אסור. שואלת הגמרא, לממד רבון הסבר גם כיבוי מותו, והבי סובר גם כיבוי אסור. ואוהיב חשמינן להו, מצינו ברייסה שמשמע שמה להפך. כאן אנחנו רואים, לכאורה, שרבי יוסי
הוא המחמיר בגרם כיבוי ואוסר. מצינו ברייסה ששם רבי יוסי הוא המקל יותר. דתני, כאן בברייסה אנחנו לא נראה שיטות הפוכות. דהיינו, במשנה שלנו ראינו שתנקמה מתיר גרם כיבוי ורבי יוסי אוסר. הגמור כעת ישאל מברייסה, בו איפכה, שמינן לו, כוונת הקושייה להקשות רק שמצינו שרבי יוסי הוא המקל יותר, אבל אינו חנמי, זה לא לידי להפך מהשיטות של המשנה. כתוב בברייסה, עושים מחיצה בכלים ריקנים, ובמלאים שאין דרכן להשתבר. ואלו מלאים שאין דרכן להשתבר, כלי מתכות. מתכת זה דבר חזק, עמיד בפני האש, מותר לעשות עם זה מחיצה בפני האש, כדי לעצור אותה. רבי יוסי אומר, אף כלי כפר שיחין וכלי כפר חנניה, אין דרכן להשתבר. רואים שרבי יוסי הוא מקל יותר בעניין מחיצה בפני האש. ואם כן, איך כאן רבי יוסי זה שאוסר? אז אמנם, הברייסה, שני השיטות, משמע שסוברות, שגרם כיבוי, עשו. שניהם הולכים בשיטה של רבי יוסי. אבל עדיין אנחנו רואים שרבי יוסי הוא מקל יותר, וכאן במשנה, אנחנו רואים שרבי יוסי הוא שיטה שמחמירה יותר מתנקם. וכי תאים מהיפוך מסניסי. אומרת הגמרא, אולי נתרץ בפשטות. נהפוך את השיטות במשנה. תנקם איזה רבי יוסי. ונכתוב בסוף דברי רבי יוסי, בסוף דברי תנקמה, דברי רבי יוסי, וחכום עם אויסרים בכלי חרס חדושים. אז אם נהפוך כך, ואז יצא שרבי יוסי הוא המקל יותר, וזה מסתדר עם הברייסה שגם שם הוא מקל, ורבי יוסי דברייסה דברי עם כה אומר, ולפי זה נאמר, שמה שרבי יוסי בברייסה איתי רק כלי כפר שיחין וכלי כפר חנניה, אם אנחנו הופכים את השיטות במשנה, יצא שרבי יוסי מתיר אפילו כלי חרס חדושים, מלאי מים. אז נאמר שרבי יוסי בברייסה רק דיבר לדברי רבונו, לשיטו שכם שאתם אוסרים גרם כיבוי, תתירו גם בכלי כפר שיחין. ומי מוציא ספרס לא? האם אפשר להפוך את השיטות במשנה? והוא אמר רבי בתחליפי שמדרב, מנתנה, גרם כיבוי, או אסור רבי יוסי, מי זה שסובר שגרם כיבוי זה דבר שאסור? רבי יוסי. רואים שאין להפוך את שיטות המשנה, ורבי יוסי זה שאוסר. אז אם כן, יש כאן סתירה. במשנה משמע שרבי יוסי הוא המחמיר, ובברייסה משמע שרבי יוסי מקל. אלא לא אלום, לא יתאיפו. אל תהפוך את השיטות במשנה. ברייסה כולו רבי יוסי. חסום הרסה ורקטני. כל הברייסה כאן הולכת בשיטת רבי יוסי. כולה מדברי רבי יוסי. שרבי יוסי סובר שאסור לגרום כיבוי על ידי מחיצה מכלי חרס חדשים. ואוכי קטוני, עושים מחיצה בכלים ריקנים ובמלאים שאין דרכן להשתבר. ואלו הם כלים שאין דרכן להשתבר. כלי מתוכס וכלי כפר שיחין וכלי כפר חנניה נמי אין דרכן להשתבר. שרבי יוסי אומר, אף כלי כפר שיחין וכלי כפר חנניה אין דרכן להשתבר. זאת אומרת, בנוסף לכלי מתכות, יש גם סוגים מסוימים של כלי חרס שהם חזקים והם לא ישברו, שגם את זה אומר רבי יוסי שמותר. אז אם כן, מסתדר מצוין עם המשנה. המשנה רואים שרבי יוסי עשה כלי חרס חדשים שעלולים להיפקע. בברייסר רצינו שרבי יוסי התיר בדברים שלא עלולים להיפקע, כלי מתכות וכלי כפר שיחין. אבל אין שם שיטה מקלה יותר, כיוון שכל דברי הברייסר היא מדברי רבי יוסי עצמו. ואין אוכנמי, יש את תנקמה שלנו שהוא חולק על הברייסר, והוא סובר שמותר בכלל גרם כיבוי. זה לא השיטה השנייה בברייסה, אין שיטה השנייה בברייסה. ממשיכה הגמרא להקשות סתירה במחלוקת של רבי יוסי ורבונו. ורומי דרבונה דרבונו, ורומי דרבייסה דרבי יוסי. עוד שאלה לעניין גרומה מהמחלוקת שלנו למקום אחר שמצינו את העניין של גרומה. דתני. הרי שהיה השם כתוב לו על בשרו. יש לו שם השם כתוב לו על הבשר, הרי זה לא ירחוץ ולא יסוך ולעמוד מקום התינו אפס. אסור לו לרחוץ, כיוון שהוא מוחק את השם. אסור לו לסוך, השמן גם ימחוק. לעמוד מקום התינו אפס, יש לו פה שם השם על ידו. נזדמנה לו תבילה של מצווה, כעת הוא צריך לטבול. קורך עליה גמי וירד וטובל. שישים על זה גמי, ועל ידי כך הגמור כעת מבינה, זה שומר שהשם לא ימחק, ואז יכול לטבול. רבי יוסי אומר, לעולם יורד וטובל כדרכוי, ובלבד שלא ישפשף. רבי יוסי בא ואומר, אתה לא צריך לשים גמי, אתה יכול לרדת לטבול, ו רק שלא יעשה בידיים את המחיקה, גם אם ימחק השם בגרום על ידי התבילה, אין בזה בעיה. לכאורה, רואים כאן שרבי יוסי מתיר גרומה של מחיקת השם, ורבונו נוסרים. במשל שלנו ראינו שרבי יוסי אוסר גרומה ורבונו מתירים. עונה הגמרא, אין כאן סתירה. שאני אוסום, לתרץ את רבי יוסי, אני אתרץ לך כך. שאני אוסום דומקו ואיבדתם את שמו מן עמוק עם ההוא. לא תעשו כן להשם אלוקיכם. התורה אומרת, כל עבוד אזורי שתמצאו, כל השירה, תאבדו את שמם. אבל להשם אלוקיכם אסור לאבד. מפה לומדים איסור מחיקת השם. מדייקת הגמרא, עשיו דאוסו, גרום משורי.
כתוב לא תעשון להשם אלוקיכם. עשייה, למחוק את השם אסור. אבל לגרום שימחק, זה מותר. ולכן סובר רבי יוסי, שבמחיקת השם זה שונה מגרם כיבוי. וגרם כיבוי יהיה אסור. מחיקת השם לעדיה, התורה, גזירה סקוסו, שעשייה אסורה, אבל גרום ממותר. היא אוכי, אוכנה מכתיב לא תעשה כל מלוכו. עשייה הודוס וגרום אשור, אם זה מקור הלימוד, גם בהלכות שבת, כתוב לא תעשון, לא תעשה כל מלוכה. נלמד משם גם שעשייה אסורה, אבל גרום ממותרת. למה רבי יוסי בגרם כיבוי אמר שאסור? את אותו דרשה הוא יכול לומר גם פה. עונה הגמרא, אתה צודק. באמת, מדאורייתא, גרום ממותר, כמו מחיקת השם. רק כאן יש חזל שאסרו מתוך שאדם, בואו ללמומוינו, ישוריס לי, עושי לכבוי. אתה תתיר לו לגרום כיבוי, הוא יבוא גם לכבוד בסוף. לכן, תרחיק אותו מכאן, שלא יעשה ולא ינסה לעשות בכלל גרם כיבוי. אז תירצנו את שיטת רבי יוסי. אין הוכנה בשתיהם גרום ממותר, רק בהלכות שבת יש סיבה לאסור יותר. כעת נעבור לרבונון. לפי התירוץ הזה, יוכי קשה דרבונה דרבונון, אדרבה. זה לא סתם סתירה. זה סתירה עם קל וחומר. ומה אוסום דאדם באו ללמומינו אישורי, אוכלו כל שכן. אם בהלכות שבת, בגרם כיבוי, אומרים רבונון מותר למרות החשש שהוא יבוא לכבות, כיוון שגרום איזה מותר, אז כל שכן בשם השם, שהם יאמרו שמותר, למה בשם השם הם אומרים שרק על ידי כריכת גמי מותר לרדת ולטבול תבילת מצווה, למרות שזה רק בגרום יימחק? אומרת הגמרא, ותסברי. בואו ננסה להבין רגע. אי גמי יחידומי, אי דמי אדק, כואב וחציצה. הגמי הזה שרבונו אומרים שישים גמי וירד. אם מדובר שהוא אדוק על ידו, ולכן הוא מגן על השם שלא יימחק, הרי זה חציצה בתבילה. אי לא ימי אדק, אי לבימי, מה הועלת? המים ייכנסו בתוך הגמי. אי לבימי. ועוצרת הגמרא רגע ושואלת, אתה אומר לי אם זה אדוק, יש פה חציצה. אם הזכרנו חציצה, חציצה, תפוק למשום דיו. אם אתה מדבר על חציצה, ואיך תסתדר עם הדיו של שם השם, שיש פה שכבה על בשרו של דיו, שזה גם חציצה שגורמת שהמים להגיעו לבשרו. אומרת הגמרא, זה לא בעיה, בלחה. מדבר שהדיו עדיין לח, ולכן היא לא חציצה, דתניה. אדם והדיו, הדבש והחלב, יבשין חוצצין, לכן אין חוצצין. לכן אין בעיה מצד הלחות שבזה, מצד החציצה, כי מדובר בדיו לח. אבל, מה כן, נחזור לענייננו. איך אתה אומר שהגמי הזה מועיל? אם הוא אדוק, הוא חציצה. אם הוא לא אדוק, אז לא עלת כלום, השם יימחק. מה רבונו נרוויחו בגמי הזה? לפי מה שאתה מבין, שהמחלוקת של רבונו ורבי יוסי היא האם יש בעיה לגרום על ידי תבילת מצווה למחיקת השם, שרבונו נוסרים ואומרים לכם תשים גמי, מה מועיל הגמי? או יש פה חציצה, ואם זה לא מודק, לא עלת. מכל מקום קשה, אלא הוא מורה וברב שילה, צריך לומר שהמחלוקת שם למחיקת השם היא אחרת לגמרי, בכלל לא בנושא של גרימס מחיקת השם. היינו תעמיו דרבונו דקוסר ואסור לעמוד לפני השם ערום. הגמי הזה שרבונו נצליחו, זה לא בשביל שלא ייגרם למחיקת השם, הם באמת מתירים למחוק. כי כתוב, כמו שאמרנו, לא יתעשו, נשיא יעשו, גרום ממותר. רק יש בעיה שהוא עומד ערום בפני השם, שכתוב על בשרו. ולכן אומרים רבונו, תשים גמי לחסות. מכלל דרבי יוסי, שאמר, תרד ותטבול גם בלי גמי, רבי יוסי סובר, מותר לעמוד בפני השם ערום? איך ייתכן? איך רבי יוסי יסתדר עם הבעיה ההלכתית הזאת? יש פה שם, השם, והוא יכול לעמוד ערום, ודאי שרבי יוסי לא יתיר את זה. אומרת הגמרא, דמון יחד אלווי. הוא מכסה את זה עם ידו. לרבון הנמי דמנח ידי לווה. אז למה לרבון זה לא מספיק? הם מצריכים גמי. אז אם נדמי שתלי ושוקילי. הוא ישכח בטעות, והוא יוריד את היד ועד נמצא שהוא עומד לפני השם ערום. לכן רבון נסו. ורבי יוסי לרבי יוסי, נמי זה נדמי שתלי ושוקילי. גם רבי יוסי, לכאורה, אמור לחשוש לחשש מצוי כל כך, שכשאדם תוך כדי תבילה, יכול רגע אחד להזיז את היד, שמכסה את שם השם ונמצא שהוא עומד ערום בפני השם. אז למה הוא אומר שלא צריך גמי? אלא, עומדת הגמרא אפשרות שלישית, במה חולקים רבי יוסי ורבונון. לא בגרם כיבוי, לא בגרומה של מחיקת השם, ולא האם יש בעיה לעמוד ערום בפני השם, או האם יש בעיה לגזור שמה הוא יזיז את ידו שמכסה את השם, אלא מחלוקת אחרת לגמרי. אלא אי דאי כגמי, אוכנמי, אוכל מעסקין להדור הגמי, אין לו גמי. הוא עכשיו צריך לטבול תבילת מצווה, הגיע הזמן. ואין לו גמי לחסות את ידו. נכון, בשביל לא לעמוד בפני השם ערום, צריך לרדת עם גמי. עכשיו, שירד ויטבול, או יחכה למחר,
ויעבור את זמן הטבילה, ומחר יחפש גמי, ואז יטבול. רבונו סברי, טבילה בזמן עולב מצווה, ומאדרינם, הם סוברים שטבילה בזמן עולב מצווה. זאת אומרת, יש מחלוקת ידועה בכמה מקומות בשס, כתוב בפסוק, והיה לפנות ערב ירחץ במים. השאלה האם זה הוראה, או איצו, איצו טויבו שהתורה אומרת לנו, האם יש הוראה? הגיע הזמן, אתה, בעל קרי, צריך לטבול, הגיע לפנות ערב, תטבול. ואז אם כן, יש פה ציווי לטבול דווקא בזמן, למרות שהוא יכול לטבול גם מחר, אם הוא לא יכל לטבול היום. אבל זה דווקא אם הוא לא יכל, אבל הזמן הוא עכשיו. או שזה רק איצו טויבו. כדאי לך לטבול לפנות ערב, כדי שתרוויח את הערב שמש, וכבר מחר, ואחרי השקיעה, אחרי צי סקרוי, כבר תוכל לאכול תרומה. אז רבונו סוברים טבילה בזמן עליו מצווה. ממילא אין לך עכשיו גמי, תחכה למחר. ומאדרינן, תחכה למחר ותחזר ותחפש אחרי גמי. רבי יוסי סובר, טבילה בזמן ומצווה, ולא מאדרינן. יש לך עכשיו את הטבילה, וזה הזמן והמצווה היא דווקא בזמן. ולא מאדרינן, אל תחפש, אל תתעכב בגלל הגמי. ולכן, אומר רבי יוסי, שירד ויטבול בלי גמי. אז אם כן, נמצא שהמחלוקת היא משהו אחר לגמרי, לא בגרם כיבוי, ולכן אין סתירה מהמחלוקת שם למחלוקת אצלנו. שאלת הגמרא כעת על עצם התירוץ. אנחנו אמרנו שרבי יוסי סובר שטבילו בזמן ומצווה. וסובר רבי יוסי טבילו בזמן ומצווה? ואותניה, יש ברייסה, עזה ועזבה, המצורה והמצורת, בועל נידה ותממת, טבילתן ביום. הם צריכים לטבול ביום, זאת אומרת מגיע היום השביעי, מקצת היום ככולו, איך שזרח השמש, הם יכולים להחיל לטבול. נידה ויולדת, תפילתן בלילה, הן צריכות לרקות שבעה נקיים שלמים, ולכן רק בלילה הן יכולות לטבול. בעל קרי, טובל והולך כל היום כולו. בעל קרי, ביום שהוא ראה, יכול לטבול מתי שהוא רוצה, אחרי ערב שמש הוא נתאר. רבי יוסי אומר, מן המנחה ולמעלה אין הצורך לטבול. דהיינו, רבי יוסי מדבר כעת על אדם שיש לו טבילה ביום כיפור, ועל זה הברייסה שם עוסקת, ואנחנו אומרים שאם בזמנו של מצווה, אז שיתבלו ביום ביום כיפור. אבל אומר רבי יוסי, אם האדם הזה ראה קרי, הוא כבר התפלל מנחה, הוא יכול לחכות כעת עד שתחשך, כי אין לו משהו שמעכב אותו מלהתפלל, כי הוא כבר התפלל. אז נחכה עד שתחשך, ויתבול, ויתפלל תפילה סרוויס, כאשר הוא טהור. אומר רש"י, ומה עם נעילה? הרי אתה מדבר על יום כיפר. נעילה, הוא סובר שיכול להתפלל את זה גם בלילה, כמו רב שאמר, תפילה נעילה פותרת של ארוויס, זאת אומרת שזה הזמן, הוא בלילה. אז כתוב שרבי יוסי סובר שאם הוא כבר התפלל מנחה אין צורך להתבול, למרות שלכאורה בסדר, יש פה התפילה לא מעכבת אותו כיוון שהוא התפלל כבר, אבל יש פה בעיה תפילה בזמנו. אמרנו בואי לפני סרב, אתה אומר שרבי יוסי סובר שהתפילה צריכה להיות דווקא בזמן שהתורה אומרת, זה לא סתם עיצותו איבא שהוא יכול עכשיו לטבול ויכול לחכות גם למחר, אלא הוא צריך לטבול עכשיו, אז למה שלא יטבול ביום כיפר? אומרת הגמרא, האי רבי יוסי רבי יהודי, דום עדיין טבילו באחרינו. מה שכתוב שם בברייסה רבי יוסי, זה לא רבי יוסי שלנו, זה רבי יוסי ברבי יהודה, שהוא סובר באמת שטבילו בזמנו אינו מצווה. היכן מצינו את רבי יוסי ברבי יהודה? יש סוגיה, מסכת סנהדרין בפרק המפלס, שם יש כמה וכמה הלכתים צס, שאישה שהיא מסתפקת מתי היא צריכה לטבול. האם היא מסתפקת? האם היא הפילה? ומה היא הפילה? והאם היא הייתה זווה? וכולי כמה וכמה ספיקות. ואומר רבי יוסי ברבי, לא צריכה לטבול בכל זמן שייתכן שזה הזמן שלה לטבול, אלא שתיקח את הזמן הכי מרוחק, תטבול אז, כי גם ככה, מסופק, אני לא אתן לה לעשות דברים, כי אולי עדיין לא הגיע הזמן, שתיקח את הזמן הכי מרוחק, האחרון שיכול להיות, התאריך האחרון, ואז היא תטבול, ואז ודאי תאורה. רואים שרבי יוסי ברבי סובר שטבילה בזמנו אינו מצווה, כיוון שלפי רבונו נתנא קמא שם, יסבור שבכל זמן שייתכן שעכשיו זה הזמן, צריכה לטבול, מסופק, למרות שהיא לא ניתרת לכלום. אז אם כן, אנחנו אומרים שרבי יוסי עובד הוא זה שסובר שטבילה בזמנו אינו מצווה, והברייסה היא כתוב רבי יוסי, זה הכוונה לרבי יוסי ברבי יהודה. אז היה לנו כאן, ראינו לגבי נר על השולחן, אפשר לתפוס את השולחן ולנער את הנר על הרצפה, גם אם זה גורם לכיבוי, אבל דווקא בשוכח ולא במניח, שאז השולחן יהיה מוקצה. ראינו נר שאחורי הדלת אפשר לפתוח, מחלוקת, האם מותר לפתוח את הדלת? רב סובר שזה פסיק רשא שזה יכבה את הנר, הברייסא התירה כיוון זה לא פסיק רשא. לפתוח את הדלת וזה ילבה את האש, הבא סובר שאסור, גם ברוח מצויו, גזיר ראות ורוח של מצויו, ורבי יהודה סובר שמותר.
לגבי המחלוקת של רבי יוסי ורבונון, ראינו ברייסה שכתוב שרבי יוסי מקל יותר, וכאן אמרנו שרבי יוסי מחמיר יותר, והתשובה היא שכל הברייסה שם זה רבי יוסי, לכן אין סתירה, כיוון שאין שם שיטה מקלה, שיטה מחמירה, הכל זה דברי רבי יוסי. אמרנו שיש סתירה לגבי גרם קיבוי ממחיקס השם, שהבנו שהמחלוקת שם רבי יוסי אומר שלא צריך גמי, יכול לטבול גם אם יגרם לו שימחק השם, והרבונן מצריכים גמי כדי שהטבילה בזמנו, טבילה שמצווה, לא תמחוק, לא ימחוק את השם. הגמרא ניסתה להביא שהמחלוקת שם לא לגבי גרם קיבוי, אלא לגבי, שאנחנו אומרים שבאמת גרם קיבוי מותר. ולעניין מחבא, אמרנו שגם קיבוי אסור אומר רבי יוסי, כי עוד הבא עולל מומוינו. למה רבונון מתירים? כיוון שהמחלוקת ביניהם היא לא לגבי גרם קיבוי, אלא לעמוד בפני השם ערום. והראיה לכך, כיוון שאם נאמר שהמחלוקת שם לגבי גרם קיבוי, מה מועיל להשים גמי? אם זה אדוק, זה חציצה. אם זה לא אדוק, זה לא מועיל שלא למחוק את השם. לכן צריך לומר שהמחלוקת שם היא שהאם מותר, האם יש חשש שכשהוא מכסה את זה עם ידו, הוא יבוא לשכוח ולהוריד את ידו. הגמרא דחתה גם את זה, כיוון שלמה שרבי יוסי לא יחשוש לזה, ומסקנת הגמרא שהמחלוקת שם האם טבילה בזמן המצווה או לא. לפי רבי יוסי, אדם לא מוצא גמי, טבילה בזמן המצווה, שיטבול בלי גמי, לא יחכה למחר. לפי רבונון, טבילה בזמנה אינה מצווה, זה רק עיצה, ולכן אנחנו אומרים שיכול לחכות למחר כדי למצוא את הגמי, לחסות ושלא יחסה על ידי ידו, שמה ישכח ונמצא עומד ערום בפני השם. הגמור שאלה על עצם זה שרבי סובר תביא לדמן או מצווה, מברייסה שכתוב שלגבי יום כיפור, אם הוא יתפלל בתפילה סמינכה, שיחכה עם התבילה לערב ולא ביום כיפר, עונה הגמור זה רבי סובר גודל שהוא סובר תביא לדמן או אינו מצווה, אבל רבי סובר באמת סובר שתביא לדמן או כן מצווה.